חושבים שהפרשנים הפוליטיים לא מבינים שום דבר ושהסקרים הם סוג של מדע בדיוני? הגעתם למקום הנכון. אם אני חושב שאני מבין יותר טוב מהסקרים, כן. לי נראה שביבי צובר כוח. הוא יכול להגיע ל-45, 50. באופן כללי, בא לי להאמין שהסקרים לא נכונים. כן, סקרים אומרים שקרים. אני אף פעם לא עמדתי בסקרים וראיתי את כל הסקרים שהיו נגד ביבי, ביבי תמיד עלה כך. כל אחד יודע שסקרים לא שווים שום דבר, כי כמו שאמר שמעון פרס המנוח, סקרים זה להריח, אבל לא לשתות. אז לכל מי שבטוח שהוא יודע יותר טוב, אנחנו מציעים אלטרנטיבה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לאתגר המדד. האתגר שבו אתם ואנחנו מנסים לחזות את תוצאות הבחירות. נכנסים לאתר של כאן חדשות, נרשמים, צריך לענות על כמה שאלות רקע כדי שנוכל לשקלל את התשובות שלכם בצורה אינטליגנטית. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לומר לנו כמה מנדטים תקבל כל מפלגה. נניח הליכוד. ניתן לו 30 מנדטים. תקווה חדשה של גדעון סער, מה אתם אומרים? יורד קצת בסקרים, נשים 15. הטבלה בידיכם, האפשרות בידיכם לקבוע את התוצאות, אנחנו נשקלל את התחזיות האלה ונעשן מהן ממוצע. מיד נביא את תוצאות סקר כאן חדשות המעודכן. בכל פעם שנכנס סקר חדש, ממוצע הסקרים משתנה. בכל פעם שנכנסת תחזית חדשה שלך או שלך, ממוצע התחזיות משתנה. ואחר כך אפשר לראות את כל מה שיש למדד להציע. למשל, הגרף שמראה מה אומרים הגולשים לעומת מה אומרים הסקרים. במדד יש שני סוגים של ניקוד. יש את הניקוד הזמני. הניקוד הזמני זה כמה את או אתם הייתם מקבלים אם תוצאות הבחירות היום היו בדיוק כמו ממוצע התחזיות של היום. הניקוד הסופי, והוא כמובן מה שחשוב, בודק את התחזיות שלך מול תוצאות הבחירות, תוצאות האמת. כך מיום ליום, מעכשיו ועד יום הבחירות, אתם יכולים לחזור ולעדכן את התחזית, לחזור ולשפר אותה. מי שיצליח לחזות מוקדם יותר, הרבה יותר ומדויק יותר, הוא זה שיקבל הכי הרבה נקודות. אנחנו ננסה לבדוק האם חוכמת ההמונים של גולשי כאן חדשות יותר מדויקת מהסקרים. גם אנחנו יכולים בכוחות משותפים לחזות את תוצאות הבחירות.